Some nights I stay up cashing in my bed, love. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could be the castle. Some nights I wish to just fall off. כשמשקיעים בתשתית חדשנית, הביצועים ממריאים. אורנג' מציגה את הרשת המתקדמת בישראל, אורנג' אולטרנט, עם שיחה באיכות HD וגלישה במהירות הגבוהה בישראל. יעדי נשמע מצוין, יעדי נשמע אורנג'.